זאת, ממשיכים. טוב, הערב התבשרנו שהמורה אדם ורטה יישאר בתפקידו ולא יפוטר למרות שהביע דעות פוליטיות בכיתה. הדיון בעד ונגד פוליטיקה בבית הספר נועל בשבועיים האלה על גבו, אבל אחרי שהפרשה הזאת הגיעה אל סופה, אולי שווה לקיים את הדיון העקרוני. אז נאמר שלום לרם כהן, מנהל בית הספר התיכון אלתרמן בתל אביב, חברו של אדם ורטה. שלום, לילה טוב, תודה שבאת אלינו. שלום. דיברת איתו כבר? כן. איך הוא מרגיש הערב? הוא מרגיש נהדר. אני חושב שרשת אורט הבינה שהיא צריכה לרדת מהעץ הגבוה שהיא טיפסה עליו, וההודעה שיצאה מהם זה שבעצם הוא יכול להמשיך בתפקיד שלו, וכך הם הדברים. אבל ההודעה גם אמרה שהוא התנצל על חלק מדבריו, כולל זה שהוא אמר שצהל הוא לא הצבא הכי מוסרי בעולם. אני חושב שאדם עשה מעשה שמחנך צריך לעשות, ואנחנו צריכים לזכור שיש כאן תלמידה במרכז, שהרגישה נפגעת אולי מחלק מהדברים. לא, אבל הוא לא התפנצל. הוא פנה אליה בבוקר ומסר לה שאם היא נפגעה לא מהדברים שלו, אלא מהדרך שהוא פנה אליה, או שהיה משהו בסיטואציה שהיא נפגעה. התנצלות נוסח בנט. בדיוק, רציתי להגיד, נפתלי בנט. כן, רוח ימים אלה, בדיוק. אז הוא באמת התנצל, רק לפני התלמידה, כדי שתרגיש, אבל אדם לא חוזר בו מדבריו. דבריו הם נכללים במסגרת חופש הבאה של מורים במערכת החינוך. כן. איך מחר בבוקר או יום ראשון צריך לחזור ללמד בכיתה? מה, איך בכלל חוזרים לעמוד מול התלמידים? צריך להגיד שאתה אגב היית בסיטואציות דומות, אתה עצמך. שני שימועים. כן, בשני שימועים כאלה על הבעת דעות פוליטיות. נכון. הייתי פעמיים בסיטואציה דומות. פעם אחת כשאני קראתי לתלמידים שלי בכיתה י' ב' להתנגד לכיבוש. ופעם שנייה בבחירות האחרונות כשכתבתי עם פרופסור אורית קידר מאמר תגובה לפרופסור אבינרי שבו קראנו להצביע לחדש ומרץ וזה התקבל בסערה במערכת הפוליטית. אז בקצרה, אחרי דבר כזה צריך לבוא ולעמוד מול תלמידים שאנחנו יודעים שחלקם לא מסכימים עם הדעות האלה. מה עושים כשנכנסים לכיתה יום אחרי סערה כל כך גדולה? א', מדברים על זה, וזה טוב מאוד שתלמידים לא מסכימים לדברים, וזה מצוין שאפשר לפתוח דעות, וזה מעולה שאפשר לפתח את התלמידים חוש ביקורת, וסערה וקונפליקט, זה בדיוק מהות החינוך. זה מהות החינוך. עכשיו תראה, התופעה של אפליית מורים על רקע השקפת עולמה הולכת ומתרחבת. רק לפני חודש מנהל בית ספר תיכון בתל אביב אמר את הדברים הבאים: אני חושב שתהיה לי בעיה גדולה להסיק מורה לאזרחות מתפוח, משום שאני לא יכול לסמוך על מורה כזו שתלמד על זכויות וחירויות. זה אתה המנהל. נכון. מה ההבדל? מה ההבדל עם מה? למה להסיק את אדם ורטה וחובה בגלל עמדותיו, אבל אסור להסיק מורה מתפוח בגלל עמדותיה מהצד האחר של המפה הפוליטית? אני אומר לך בכנות רבה, א', אני לא אמרתי שאני לא אעסיק אותה, אמרתי שאני מאוד אתקשה להעסיק אותה. אני לא יכול לסמוך על מורה כזו שתלמד על זכויות וחירויות. אני חושב שזה אכן כך. אדם שעצם קיומו... אז אתה לא תעסיק אותה, כן. אדם שעצם קיומו הוא מגורב, הם על חשבון אוכלוסייה פגיעה. כן, אבל אתה רגע טענת בעד חופש הביטוי. אתה בעד התפיסה, אמרת, התפיסה בכיתה והדיון הפתוח, ופתאום כל זה נעלם. אגב, ואין שום קשר, ואני, אגב, לא משנה כרגע מסכים איתך או לא, אבל הנה, אתה עצמך טענת טיעון בעד, והנה בעצם שומט את הקו שמידה הפתיעון הזה. או שחופש ביטוי זה מין מותרות של שמאלני. אבל זה בדיוק הבעיה של אי ההבנה בחברה הישראלית בין חופש הביטוי לבין חופש שיש בו כדי להסית, לפגוע, כדי להדיר אוכלוסיות. היא לא מדברה, היא לא בגלל שהיא מתגוררת ביישוב מסוים, זה הופך אותה ליישוב המסוים הזה. היישוב המסוים הזה הוא לא נכלל במסגרת היישובים שמדינת ישראל לא הבנתי למה אדם יכול ללמד בכיתה שצהל הוא הצבא הכי לא מוסרי בעולם, אבל אדם שרק גר במקום, בתפוח או אפילו בגילון, גם גילון זה שטח כבוש. אני דיברתי על הגברת בתפוח, והמגורים בתפוח, או ביצהר, או ביתן, או באופרה, או באל, או באלון מורה. הם לא מקומות כל כך תמימים, הם מקומות שתקועים כעצם בגרונם של אוכלוסייה פלסטינית. ולכן חופש הביטוי וחופש החירות להביע עמדות בכיתה והתססה, כל אלה לא קיימים לגביהם. לגביהם, הם עושים את זה מצוין באזורים שלהם. אבל שלא יבואו וחלילה יתמו את התלמידים אתם. הם מתמאים היטב את החברה הישראלית. אז אולי זה לא דיון הליברליות. אולי זה רגע שנייה ליאור. אולי זה לא דיון הליברליות. אולי אתה אומר, אני רוצה מורים שמאלנים בכיתות, אבל אני לא מוכן שיהיו מורים שמשמיעים השקפת עולם ששונה ממה שאני, רם כהן, אומר. אז בעצם זה לא דיון הליברליות, וכל זה צביעות אחת גדולה. לתפיסתך זה אולי צביעות. לא, לתפיסתי, לתפיסתו של כל אדם יושר אינטלקטואלי.
סליחה, אבל לתפיסתי, כאשר אני מחנך תלמידים לאומניזם ולכיבוד של זכויות אדם, אני אתקשה מאוד להכניס גברת שנמצאת במקום שבו לא מכבדים זכויות אדם, במקום שבו מדירים אנשים שמכניסים אותם לתוך מחסומים ולתוך כלובים, שלא נותנים להם חופש תנועה ולא תעסוקה חופשית. כן, עם גברת כזאת היא מאוד קשה לי להכניס אותה לתוך כיתה כשהיא תראה את האוכלוסייה הפלסטינית כנחותה ופחות טובה ממנה. אז אתה יכול אולי להבין, בהקשר הזה אולי אתה יכול להבין את התלמידה שהתלוננה נגד אני בהחלט מבין. ספיר סבח נשמעת לי פתאום כל כך ליברלית. אגב, אני חושב שספיר סבח עשתה דבר שראוי לציון וראוי לשבח. אז אולי ספיר סבח, אני מציע דבר כזה לסיום. ספיר סבח תלמד עם המורה מתפוח, והתלמידים שלך ילמדו עם מורים שמאלנים כמו העמדות שאתה רוצה שהם יהיו, ואחלה ליברלית. אני מקווה מאוד שהחינוך שספיר סבח לא תקבל בתפוח. זה לא המקום האידיאלי לקבל את החינוך. ראה מה הם עושים שם, אפילו לחיילי צה"ל יקיריהם. בואו נסכם שלפחות טוב שהדיון הזה מתקיים, ולא על גבו של אדם, אלא דיון עקרוני, וחשוב שצריך לקיים על הפוליטיקה בכיתה. ואנחנו הבנו את זה, קיימנו. רם כהן, אנחנו... אפילו שאתה גר במודיעין, הבנו אותך. תודה רבה, רם. תודה רבה לכם. איזה שיעור באזרחות העברת אותנו, סגר.